של הכינרת מובילים ובשבילים ליקטנו זר קלניות והנה זלמן על גבי עגלת החצילים והשקיעה הייתה יפה מאוד מאוד והוא מניף השוט ושר אוי דיו סוסתי אוי את כינרת את לעד לעתי ביתי האומרים שהאישה היא דמות חיוורת חלשה אך שימו לב בבקשה זה יתרון ולא חולשה תחילת צדדים תוכת רובי אתם עדים גם תשתנת על הסוג פרדים וגם יולדת ילדים רצו לשלוח למטבח לרחוץ כלים אמרתי הבוליטוריה ואכפור ישלחו אל המחסן לתפור שם כפתורים אמרתי הבולי הנשק ואשמור אותי שלחו ללמוד בסמינר הקיבצים אמרתי די מספיק גם אנו